מתן תורה עוד חטא. כי הדבר הזה דומה לעשיר אחד שקרא לאדם מן השוק ומאכילו ומשקהו ומעניק אותו מכסף וזהב וכל חמדה יום יום. וכל יום מרובים מתנותיו על הקודם לו וכן מוסיף והולך. בסוף שאלו העשיר, אמור לי אם כבר נתמלא כל משאלותיך. ואנהו, עדיין לא נתמלאו כל מבוקשיי, כי מה טוב ומה נעים היה לי, עם כל הרכוש והחמודות הללו, הגיעני על ידי עסקי עצמי, כמו שהגיעו אליך. ולא להיות בתור מקבל מתחת מתנת ידיך בחסד. ויאמר לו לא העשיר, אם כן, לא יברא עוד איש שיוכל למלות משאלותיך. ודבר זה טבעי הוא, כי הגם שמצד אחד הוא תואם תענוג גדול, הוא מוסיף והולך כפי שיעור ריבוי מתנותיו, הנה יחד עם זה, מצד השני, קשה לו לסבול מבושה את ריבוי ההטבה הזו, שהעשיר הולך ומרבה עליו בכל פעם. כי חוק טבעי הוא בעולם, שהמקבל מרגיש כמין בושה ואי סבלנות, בעת קבלתו המתנת חינם, מאת הנותן, מחמת חסדיו ורחמיו עליו. ומכאן נמשך לנו חוק שני, שלא יצויר בעולם מי שיוכל למלות חפצי חברו במילואם, כי סוף סוף לא יוכל ליתן לו את האופי והצורה של קניין עצמית, שרק אימה נשלם כל ההרחבה בכל השלמות הרצויה. והנה, זה אמור רק כלפי הנבראים. מה שלא ייתכן ומתאים כלל כלפי שלמותו הנעלה, יתעלה ויתברך. וזהו שהכין לנו על ידי היגיעה והטרחה להמציא את רוממותנו בעצמנו. על ידי העסק בתורה ומצוות. כי אז כל העונג והטוב המגיע לנו ממנו יתברך, דהיינו כל הכלול בדבר דבקותו יתברך, יהיה כל זה בבחינת קניין עצמנו, שהגיע לנו על ידי מעשה ידינו. שאז אנו מרגישים עצמנו בבחינת בעלים בדבר, שאין לנו טעם של שלמות זולתה, כמבואר. אמנם כן ראוי לנו להתבונן בעיקרו ומקורו של חוק טבעי הזה, ומבטן מי יצא לנו הפגם בושה והאי סבלנות הזה, שאנו מרגישים בעת קבלת החסד ממישהו. אולם דבר זה מושכל מחוק הידוע לחכמי הטבע, אשר כל ענף טבעו קרובה ושווה אל שורשו. בכל העניינים, א', וכל העניינים הנהוגים בהשורש, יתרצה בהם גם מהענף שלו, ויאהב אותם, ויחמודם, ויפיק תועלתו מהם. ולעומתם כל העניינים שאינם נהוגים בהשורש, גם הענף שלו מתרחק מהם, לא יוכל לסובלם וגם ניזוק מהם. וחוק זה מצוי בין כל שורש וענף שלו ולא יעבור. ומכאן נפתח לנו פתח להבין המקור מכללות התענוגים והאיסורים הקבועים בעולמנו. א', כי מתוך שהשם יתברך ויתעלה, הוא השורש לכל בריותיו אשר ברא. לפיכך, כל העניינים הכלולים בו יתברך, ונמשכו לנו הימנו בהמשכה ישרה, יבוסמו לנו וינעמו לנו. משום שטבענו קרובה לשורשינו יתברך. ב. בכל העניינים שאינם נוהגים בו יתברך, ולא נמשכו לנו הימנו בהמשכה ישרה, זולת על פי כותבה של הבריאה עצמה, יהיו אלה נגד הטבע שלנו, ויהיה קשה לנו לסובלם. דהיינו, אנו אוהבים המנוחה, ושונאים מאוד את התנועה, עד שאין אנו עושים שום תנועה, אם לא להשגת המנוחה. והיה זה בשביל שהשורש שלנו איננו בעל תנועה, זולת בעל המנוחה, ואין תנועה, חס ושלום, נוהגת בו כלל. ולפיכך, יהיה זה גם כן נגד טבענו ושנואה לנו. ועל דרך זה, אנו אוהבים מאוד את החוכמה, ואת הגבורה, ואת העושר וכולי, שהוא משום שכל אלה כלולים בו יתברך, שהוא שורשנו. ועל כן, שונאים אנו מאוד את היפוכם. כמו הסכלות והחולשה והאוניות, משום שאינם מצויים כלל ועיקר בהשורש שלנו, שזהו העושה להרגשתנו מאוס ושנוא, וגם מכאובים לאין לסבול. והיא הנותנת לנו הטעם הפגום הזה של בושה ואי סבלנות, בעת שאנו מקבלים איזה דבר, מאחרים בתורת חסד. להיות הבורא יתברך, אין בחוקו, חס ושלום, שום עניין של קבלת טובה, כי ממי יקבל? ומתוך שאין העניין הזה נהוג בשורשנו יתברך, על כן הוא מאוס ושנוא לנו, כאמור. ולעומתו, אנו מרגישים תענוג ונועם רך בעת כל השפעה שאנו משפיעים לזולתנו. להיות דבר זה נוהג בשורשנו יתברך, שהוא המשפיע לכל.